מהיום, דן, הנכד היקר שלי, יכול לנסוע גם ברכב שלי ולא רק בקונה. להלן הסברים. כפי שאפשר לראות, יש פה כפתור פארקינג שצריך להסיר אותו או לשים אותו כשחונים. עוד פארקינג פה, ופה זה המהלכים כאשר אתה נמצא בדרייב ויש לך קילומטראז' בנוי מהטעינה. צריך ללחוץ על EV. אם אין קילומטראז', לוחצים על סייב מוד. כאשר מתחילים לנסוע, לוחצים פה 1, 2, 3, 4, 5 ומקבלים בלי 5. בצורה הזאת, בין אם אתה במצב של EV מוד או סייב מוד, אתה חוסך. כאשר אתה חוסך, אז כאשר באים לחנייה, יש נקודת טעינה וחוזר חלילה. בהצלחה, דן.